זכינו לכבוד הגדול להגשים את המטרה האלוהית. אני בכלל לא אמור להיות פה. אני לא השהיד, אינתי. זה מטרה מספר אחד, ככה בשביל הספטח. יאללה, כמו בנג'ל. אני מפיל כזה בניין, אני מפיל את הכלכלה של ישראל. הידר הלבוליס, יערפי מן איך נעשני כבר תקנה להוון. צריך פה כסף בשביל לחיות. תגיד לי כל מה שאתה יודע עכשיו. אל תחשוב שהערבים זה רק ניקיון ובניין. זה יכול להיות גם מחבל. שני ערבים, טרנזיט מפוצץ, נכנסים למוסך. מה, זה התחלה של בדיחה? צריך להפוך אותך ליהודי. אתם לא צריכים לחיות טוב. אתם צריכים למות טוב. אני מאפיה.